יעל של ביה, מירי רגב אולי לא מתה על דובאי, אבל בפסח רק בחג הקרוב, יותר מ-10,000 ישראלים צפויים לטוס לשם. והדובאים דווקא מתלהבים מההתלהבות של הישראלים, ולקחו את התושבת הזמנית שלהם, יעל, לדגמן להם. הדוגמנית מישראל קיבלה קמפיין מקומי ראשון באיחוד האמירויות. זה מסע פרסום בינלאומי שפונה לכל העולם. הלקוח הוא מלון פייב פלם שנמצא בשכונת היוקרה ג'ומרה על האי המלאכותי המפורסם של דובאי, שצורתו של כפות עץ דקל, רק 20 דקות נסיעה מהמגדל המפואר שבו יעל מתגוררת עם עומר. העבודה, כמו שאפשר היה לראות מהצילומים של אחורי הקלעים, לא הייתה קשוחה במיוחד. תודו שזה נראה יותר פלז'ר מביזנס. לפי מקורביה, הדובאים שילמו לשלביה ביד נדיבה על יום צילומים אחד כ-$100,000. היא החליפה 4 שמלות ברחבי המלון, שלילה אחד לזוג עולה בו 100,000 שקלים ועד כ-10,000 לסוויטת הפנטהאוס. יש בו 5 בריכות וחוף ים פרטי כמקובל בדובאי. הקמפיין הזה יופץ ברשתות החברתיות, באתר ובמסכים של המלון. יש מצב שזה הייצוא הכי מוצלח של ישראל עד עכשיו לאיחוד האמירויות. טוב, יצא קצת פרסומת למלון הזה שאני לא מכיר ולא הייתי ולא יודע, אבל בעיקר יעל של ביה, רואים אותה, אז זה נראה כמו פרסומת. אז בא לחופשה. כן.